היי בנות, ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. היום אנחנו נדבר על תלמיד חדש שקוראים לו אורל, שסיים את הקורס בניית ציפורניים המורחב המלא. הוא מגיע מאזור אשקלון והיה לו מאוד מאוד קשה לקום בבוקר, אבל הוא קם יפה יפה והגיע לפני ענת כל בוקר. שמעת, הוא היה חרוץ. נא לצפות בהתאם, תודה רבה. זה מאוד פשוט, את צריכה לעשות כזה. איך אתה מצליח? עוד 20 שנה אני לא אצליח לעשות את זה. אנחנו עושות היום מילוי. אנחנו עושות היום מילוי, רואים. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. ברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. די, אתה יודע איזה בעל פה. בטח, אצלי בבית את כל היום בטלוויזיה. וואי, זה לא אמיתי. כן. בוקר טוב, אורל. אורל עובד כרגע על בניית ציפורניים למודליסטית ועושה עבודה קשת יפה. זאת היד הראשונה שהוא מקבל, אבל הוא יתאמן ים ים בבית, ממש המון, והוא כבר מוכן, וזה פשוט להסתכל וליהנות. זה הכי חשוב, העבודה הראשונה, האימונים הראשונים, ולהיות מוכנים לידיים ולא לקפוץ בשיעור שני או שלישי למודליסטיות. מה קורה רחלי? אני נהנה מכל שיעור, באמת, באמת מכל שיעור. אני נהנה, ובכלל הלימוד עצמו הוא מדהים, באמת. אתה מרגיש כבר מוכן, נכון? בטח, אני גם התחלתי לעבוד מהבית. כן. שזה בכלל מדהים. עכשיו אנחנו לא מבזבזים זמן, אז שניים. Feeling like a sound gear driving towards the sun with a rose and a gun, feel the wind in my hair going nowhere, I swear. בוקר טוב, אוהל. בוקר טוב. אז הנה, תהילה חזרה אלינו למילוי. את יודעת שהגליטרים באמת נראים יותר יפה במציאות. אני יודעת. יש גם הרבה דברים שמאבדים. מה קרה לך פה? פה ופה אני רואה שאין ציפורניים. כן. מה קרה? קיבלתי מכה מהעסקים, וכי אני חדק לתתורת. וואי, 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 וואי. טוב שלא קרה כלום לאצבע. זה אצבעות עדינות, וואו. כן. מאמז. טוב, אז בהצלחה, ואנחנו נתחיל לעבוד, ואנחנו עושות היום מילוי. אנחנו עושות היום מילוי. אנחנו עושות היום מילוי, רואים. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. ברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. די, אתה יודע איזה בעל פה. בטח, אצלי בבית את כל היום בטלוויזיה. וואי, זה לא אמיתי. כן. בטח, זה נקרא מבנה אנטומי. אני מתה על הגבעה הקטנה. אני מת שהיא מתה על משהו. תקשיבו, השעה 20:11, אורל התחיל ב-10, והוא כבר בשיופים, ואנחנו נתחיל עם להקג'ל. אני לא רוצה להלחיץ אף אחד, אבל מילוי זה שעה ורבע, לא יותר. אפילו עד שעה, ואם זה ציפורניים קצרות זה פחות משעה, אבל זה בא עם המיומנות. אבל עצם העובדה שאתה לקראת הסוף ואתה עומד בלוח זמנים, זה רק מראה שאתה גם עובד בבית, שאתה יודע לעבוד כבר. זה לא לבוא פעם בשבוע לעשות מודליסטית 2 ואז יוצאים ולא יודעים כלום. זה מאוד מאוד חשוב לעבוד כמו שצריך גם בבית. וזה משהו שאני תמיד חוזרת כל הזמן לכל מי שנרשמת לקורסים והולכת לבתי ספר, תעבדו, אל תפסיקו לעבוד, כי זה לא מספיק לבוא פעם פעמיים בשבוע ולעשות ידיים, לעשות ציפורניים, בנייה, מילוי, לק ג'ל, צריך לא להפסיק לעבוד. ואורל היה שולח לי כל הזמן בוואטסאפ עבודות שהוא היה עובד, הוא היה מראה לי, וזה מאוד מאוד חשוב, ולכן זה תרם להתקדמות שלו המהירה בעבודה.
יש לי גם זמן לקפה. נכון. יש לנו עוד מודליסטית היום, אז אנחנו נסיים בזמן לפני הזמן, ונוכל לעשות הפסקה לארוחת בוקר. איזה כיף. ענת, תכיני אוכל. כן, אה? אוקיי, עכשיו שרוש שיוק ו... זהו, ראש קרחת ופצירות, וסיימנו את העבודה. אני משתייף, אתה אומרת שהוא רוצה שאני אשייף אותו. רחלי, איך את יודעת ללקוחה חדשה לבחור את הצבע המתאים לה, הצבע הנכון? קודם כל, בהתחלה אתה ככה פחות או יותר רואה את הסגנון. כי אם היא אישה סולידית שהיא מגיעה אליך, אז אתה רואה איזה פרנצ'ים, זה ניודים, זה לא קשקושים. אתה פשוט מתחיל לזהות, להכיר מי עומדת מולך, למה היא מתחברת. חוץ מזה, ברגע שאתה גמרנו, כאילו אתה קולע בול לטעם שלה, הן מתחילות לסמוך עליך, להתייעץ איתך. אז זה כמו באיפור בעצם. נכון. שתמיד מגיעים וממליצים. זה כמו שאני למשל מאפר לדרג, אז... הרבה נשים מתייעצות איתי מהפרות, באמת, לגבי כל מיני צבעים וגוונים ואיך להתאים את האיפור. וואי, תקשיב, שראית לי את התמונה שלך, אני לא האמנתי שמאחורי התמונה הזאת עומד גבר. נכון. אני חייבת לשתף, אחרי זה תראה לי בטלפון, אני פשוט הייתי באלם, כי באמת הכל יושב בול. והאיפור היה וואו, כי גם הנאור הוא בהיר. ואתה מאפר את עצמך? בטח. זהו, בגלל זה הייתי פשוט בשוק. בגלל זה גם אנשים שואלים אותי ומתייעצים מי פר, איך היא פר. ואני מאפרת עצמי. אז מה מזה? אותו דבר בציפורניים. ברגע שהיא מבינה שאתה קלעת בול הטעם שלה, בפעם הבאה שהיא תבוא, היא תגיד לך מה אני אעשה היום, מה זה, ואז אתה כבר מתחיל להמליץ. כמובן שיש לך כבר מבחר על השולחן וקנית, אז יש לך גם מה להציע ללקוחות. יפה. נהנה. נהנה. חשבתי לעצמי מני קורוסי באצבע אחת, חשבתי איך למות. אני אף לא הבנתי למה צריך את כל החפירות האלה. זה הציק לי ברמות ולא ישנתי כל הלילה. וזה באמת עשה לי רע. אני מקווה שהאור יצמח כמו שצריך אחר כך. אז הנה, אני שמה לך, הנה, שמתי שאני לא אשכח. עכשיו תהפכי את הידיים ותשימי אותם ככה. בסדר? כן. אוקיי, אז אני שמה לך בעיקרון... צהריים טובים, אורלי. צהריים טובים. צהריים טובים, מה קורה? בסדר, היום לאורל יש ציפוי ג'ל על טבעית, מניקור ולק ג'ל. והמודליסטית המקסימה שלו מאוד מרוצה והכי כיף בעולם. קרמן, אפשר לצלם אותך? כן. אז הנה, תראו אותה, היא המודליסט. היא הכי טוב שיש. רגע, לא שמעו, עוד פעם? אמרתי שהוא מדהים, הכי טוב שיש. איזה כיף לשמוע. איזה מחמאות, אני אבוא כל יום. איזה כיף לשמוע. עדין, נעים, מקצועי, מדויק. מקצועי זה בגלל רחלי, בזכות רחלי. לא, מקצועי זה בזכות רחלי. אז עוד מודליסטית שאורל עשה לה בנייה ולק ג'ל. הבנתי מה זה מתכוון. כן. פשוט להראות. למי את מראה את זה? כל הכבוד, אורל. תודה רבה. כל הכבוד. שבאמת לא משנה. העבודה טובה. אורל ממשיך לעשות כרגע לעוד מודליסטית, עדיין בעבודה. יש לנו היום יום מילואים. אורל? ממש, היומן שלי מלא. מלא, ממולא.
יוליות. אני לא בלי... כן, אל תקצר את האורך, זה האורך. נכון, בגלל זה אני אמרתי שאנחנו עושים סקורן. רחלי, תראי איזה מדהים זה. ממש מקסים. טכנאי, 10,000. שמעת אורל. תודה, תודה רבה. ושלינקה מבינה. כן. כי היא גם מקצועית. And I will be back. היא גם מקצועית, היא יודעת. והיא עשי גם הרבה שנים. זה חשוב. תראי לי את היד השנייה. איזה יופי. פרפקט. כן. That's perfect. ציון בסוף. כן. במיוחד אחרי מה ששלינקה סיפרה. מה קרה לך? בלי להזכיר כאילו את המקום שכן. אני לא מצליחה להבין, אני לא מצליחה לעשות את הכולולולולולו הזה. אורל, איך אתה עושה את זה? זה מאוד פשוט, את צריכה לעשות כזה. איך אתה מצליח? עוד 20 שנה אני לא אצליח לעשות את זה. זה לא קשה. אני אלמד אותך. בסוף את תדעי. אוקיי. שמעת ענת? זה כמו לנענע את האגן. שמעת? או את הציצי. כזה. הוא רוקד אז הוא יודע. נכון. יש לו הרבה הרבה כישרונות. המון. הוא גם מאפר, הוא יודע איפור. אתה יודע גם לעשות את הדזרטים האלה, המרוקאים? בטח. הוא גם שף. אני אראה לך את באינסטגרם שלי, יש לי מגשים של שבקיה והכל, בטח. אני מוכר. הוא שף, הוא כל כך מבין, יש לו את כל הכלים במטבח. הוא עושה המון, הוא מאוד מחובר לאומנות, כל מה שקשור לאומנות. דגים עם אומנותים. כן, בנות, אם תהיתם, מכאן אוראל, אוראל מאשקלון. אני גם אשים כאן על גבי המסך את הטלפון שלו, כל מי שרוצה, היא גרה באשקלון, היא יכולה לפנות אליו, פשוט מקסים, היא תהנה משעה של עבודה מלאה בצחוקים. מה זה צחוקים? יש לך שם אחד, זה אור ואל. כן. השם ממש מדהים. כן. אור האל. הכי חשוב שאת מרוצה מהעבודה. ואת זה לא רק אני אומר. נכון. לגמרי. איזה עבודה, פיפיה, פיפיה, כמו שאומרים אצל המרוקאים. בדיוק, ככה עם ביטחון, תמיד עם ביטחון. פרפקטו. אבל גם לקחתי לי עוד אחד. תודה רחלי, את מדהימה ואוראל, סופר דלקס מדהימה. בכיף, תודה רבה לך. מה זה? כן. אז זהו, אוראלוש, סוף הקורס. כן, מה? אז איך היה? היה מהמם, באמת, נהניתי מכל רגע. עוד קורס כזה שהיה לנו סגרים. אני מוכן לקחת עוד אחד. טעם בשביל החוויה. היה לנו סגרים, זה נמשך ונמשך, והפסקנו, ועוד פעם. באמת, זה לא להאמין. את מדהימה, באמת. כמה זמן לקח לנו לעשות את כל הקורס הזה. את מדהימה, באמת. תודה רבה. ואני מאחלת לך המון המון בהצלחה. תודה רבה. ושיהיה לך פרנסה טובה. ואתה מוזמן תמיד לבוא לבקר. אני אבוא להציק לה, מלא. וכיף ואהבה. וואו, ממש כיף, באמת. אני גם התחלתי לעבוד עוד מתחילת הקורס, אחרי הלימוד על האקריל והג'לי. באמת גם לקוחות בבית וגם פה במכון. ופשוט היה נורא כיף. תודה רבה לך. באמת תודה רבה לך. וכיף. Hold on, don't let go.